דווקא עכשיו העולם צריך מהנדסים לעולם טוב יותר. דווקא עכשיו העולם צריך מהנדסות לעולם טוב יותר. דווקא עכשיו העולם צריך מהנדסים לעולם טוב יותר. דווקא עכשיו העולם צריך מהנדסות לעולם טוב יותר. כמהנדס או כמנכ"ל תן, גם אני מהנדס לעולם טוב יותר. כי מהנדסת תוכנה בחברת מלאם, אני יודעת שגם אני מהנדסת לעולם טוב יותר. דווקא עכשיו העולם צריך מהנדסים לעולם טוב יותר. דווקא עכשיו העולם צריך מהנדסות לעולם טוב יותר. כמהנדס אוטומציה ב emc MC, אני יודע שגם אני מהנדס לעולם טוב יותר. להיות מהנדסת בחברת נטפים זה להנדס לעולם טוב יותר. גם אני מהנדס לעולם טוב יותר. 13 עד 18 בדצמבר, שבוע פתוח וירטואלי להנדסה, תואר ראשון ושני, SCE, מהנדסים לעולם טוב יותר.